מדהימה, זו שאלה מדהימה, חיטוי, כן. קודם כל, דבר ראשון, לפני שאת משתמשת, את מרתיחה סיר של מים, את טובלת לכל זה לחיטוי ראשוני, אוקיי? אחרי שימוש, פשוט סבון, וצריך להיות מדף שזה תלוי ככה, כדי שכל המים יצאו, אוקיי? וזהו, יש לי מדף כזה של דברים מפחידים, ברוך השם אף אחד לא רואה את זה, כי אף אחד לא נכנס למנזר שלי. נכון. זהו, אז יש את המדף של הטוהר וניקיון, אז כל מי שחושבת שסבון, שמפו, זה ניקיון, את מסריחה. ואנשים לא מבינים שהסריחה היא בפנים, צריך לשטוף אף, צריך לטפל בטוסיק מדי פעם להכניס את החומר חיטוי, ובמיוחד אם יש עצירות, אתם לא מבינים איזה גזים, איזה זוהמה יש שם. במיוחד אם יש בטן נפוחה, משהו כואב בגב, בבטן, מיד חוקן. ופוט זה חתיכת קומפוט, גם כן ממליצה לשטוף, ואז פשוט הכל, החיים יראו אחרת, לא יהיה קיבים, לא יהיה ערפול, לא יהיה שכחה, והכל דרך החורים, אין מה לעשות. זה רפואה של פעם, חוקנים פלוס הלוקות. זה נעלם, למה נעלם? כי רפואה מסוג אחר השתלטה לעולם, אני לא אומרת שהיא רעה, לא, יש אנשים מדהימים, יש רופאים מדהימים, אבל הרעיון שמה עומד מאחורי זה לא נחמד.